עליכם ציבור יקר, היום אני רוצה לדבר על חשיבותו של יום איסור חג במרוקו וכמובן בצפון אפריקה בתוך ספרי תורת אימך. מובא בירושלמי, המסכת עבודה זרה, פרק א', הלכה למד א'. אמר רבי יהודן, ביום השמיני עצרת, ביום 24 לחודש השביעי, נאספו בני ישראל בעצום ובכי ובשקים ואדמה עליהם. ולמה לא אמרו ב-23? משום שזה מועדה שרגילים לשמוח ולאכול משמנים גם ביום כ"ג לחודש. ככה רואים שנוהגים, רבותיי, ומובא בירושלמי, יום מסוחק זה יום של שמחה, מענגים בו באכילה ושתייה. וגם בבבלי גם מובא במסכת סוכת דף מ"ה עמוד ב', אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל העושה איסור לחג באכילה ושתייה מלא עליו כאילו בנה מזבח וקריב עליו קורבן. כותב רשי במקום, איסור חג, פירש רשי, קורא לחג עונג במאכל ובמשתה, ויש אומרים ביום שאחר החג, כמו שכותב הרמ"א בסימן תף נון תת. ולכן במרוקו מאוד הקפידו בדבר הזה, לא עושים מלאכה, מותר לנסוע, מותר להעביר מאש לאש, לא במונח הזה, אבל לא רצו לעבוד ביום הזה. אדרבה, כל המשפחות היו מתכנסים למקום אחד, דוגמה בבא דודו בית ארודן, אתה היה פותח שולחן לכל הקהל הגדול, לכבודה של יום איסור חג. למה? כי היום איסור חג זה הבן של המועד, וקשה עלינו פרידתנו מהחג. אנחנו לא רוצים לציים עם החג, אלא רוצים להמשיך את ההערה של החג, ולכן אנחנו נותנים את היום הזה. יום איסור חג זה יום שקשה לנו להיפרד מהחג. כמו שכתב בשו"ת חמדה גנוזל, הגאון הגדול, רבי דוד שלוש, בחלק ב', סימן ציור סמך ב', טעם נוסף למה? לבטות את השמחה, כמו שמלווים את השבת, בסעודה רביעית, בשירים ובפיוטים, ככה אנחנו רוצים להיפרד מהחג, בשמחה ובטוב לבב, וגם ככה נהג כתב נוהג בחוכמה, לרבי יוסף בן נעים, תראו שם עמוד למד באיסור חג, שולחים לפרדסים, ליד הנערות, זכר, למה כל זה להודות, להודות לקדוש ברוך הוא, זה נכון בניסן, זה נכון בפסח, ועד רבה בפס, ככה כותב גם בנוהג בחוכמה, עמוד למד דלת, לא עושים מלאכה. סיפר לי רבי אליהו הכהן שבכפרי חבל הסוס, רוב היהודים לא היו עושים מלאכה, ובמרקש קיבלתי עדות של רבי אמרם אזולאי, סיפר לי רבי דוד פרץ שיחיה, רבה של פנמה, הוא היה פעם במרוקו, עד אומר יש שם שוק של זהב, היום כולו גויים, או רובו, עד אומר למה הם לא עובדים עד היום ביום איסור חג, יום אחרי החג, זכר למה שהיהודים לא רוצים לעמוד ביום איסור חג. לכן תראו כמה זה חשוב הדבר, גם רבי רפאל כביר סבן הכהן, אתם יודעים, רבה של נתיבות, וגם הוא אומר אותו דבר, שלא לעשות מלאכה ביום איסור חג. בשו"ת תורה לשמה, תשובה קמ"ם, וזה לשונו, דבר זה הוא פלא גדול עליכם, מה מצאתם תם לזלזל בו חד ושלום, הכוונה ביום איסור חג, ואדרבה הוא הגדול ביותר, ואם אתה גרים וכל בעלי חנות, בעלי מלאכות יוצאים זה לחנותו וזה למלאכתו, ולושים בגדי חול, ואוכלים כשרים אותה חול, במה נעשה איסור בקשר לחג, שלא תסתלק קדושתו מאיתנו, אלא ישאר לנו קצת הערה מן החג, ולא בתפילה, לא יש הפרש, ובמה יהיה הקשר, אם לא ינוג בו האדם, כמו בכל המועד, לבוש בגדי שבת, ולמנוע עצמו מן המקר מהמקח והממקר, וממלאכה שאינה דבר העבד. אז תראו רבותיי, דברי הבן איש חי, אחי הירושלמי בבלי, וככה יהודי מרוקו ועוד נוהגים להחשיב את היום הזה. עם בגדי שבת, לא בורחים מהחג, קשה עלינו פרידתו של המועד. עיר רצון על זה שנחשיב ביותר את המועדים, יושפע עלינו שפע, ואנחנו אומרים מועדים בשמחה, שמשם יושפע עלינו שפע לכל השנה, ברוכים תהיו.